צדק לא ידע, האבל ובושר, החיכה הגורל כקורנס בנחושת, שגה כנסת ותגזור את דינה מדינה. לצוררי ישראל תיגחו ממערב, המוכים במזרח, המסיתים במערב, אל סלי הרצון נוצה השנאה מדינה. אז זלזו לבבות, אז נמתחו שוערים למרבה ניצחונות, למעשים כבירים. ומדן עד באר שבע עברה הרינה מדינה. וגולים כי באו עם צורם הנשכים, ההורגים לפעולה, הרעבים ללחם, על כולם בזרוע נטויה מגינה מדינה.